עכשיו שימו לב חבר'ה, למצב המתמיד יש אפשרות לחבר את הקבלים או חיבור טורי או חיבור מקביל. בואו נסכם את כל הנוסחאות שיהיה לנו במכה אחת, כולל הנוסחאות החדשות שאמרתי לכם שנעשה היום פעם ראשונה. אוקיי, אז עברו חיבור טורי. עכשיו זה רק של מגבילים? מצב מתמיד, זהו, גמרנו, תשכח מ-AC, תשכח מתופעות מעבר. לא, אל תמחוק את הדף, זה לא נכון. לא, לא מופק, אבל זה עכשיו רק שייך למגבילים. לא, זה המשך של שלוש. קבלים. המשך, המשך. אבי, זה רק קבלים, נוסחות רק קבלים. רק לקבלים. בחיבור טורי, חבר'ה, זה מפריע הדיבורים האלה. בחיבור טורי, ראינו ש-Q total שווה ל-Q1. שווה ל-Q2, שווה ל-Q3, וכן אז זה הדרך. זוכרים איך הסברנו את זה? מי שמבין עניין, למרות שההוכחה לזה היא קצת יותר רצינית, אוקיי, שימו לב. יש לי I-Total במעגל טורי, I-Total שווה ה-1, שווה ה-2, שווה ה-3, וכן אז זה הדרך. זה לא משנה מה חיברתי, נגדים, קבלים, דיודות, תמיד במעגל טורי אין לי צמתים, לכן הזרם תמיד יהיה אותו דבר. עכשיו, אם אני אכפיל את המשוואה הזאת בזמן, אתם יודעים מה אני אקבל? IT כפול T, אני אכתוב את זה. אקבל I total כפול T, שווה ל-I1 כפול T, שווה ל-I2 כפול T. לכן אז זה הדרך. מה זה I כפול T? דווקא אנחנו מכירים את הנוסחה הזאת מסוללות. מה זה בעצם? Q. ומה זה I1 כפול T? Q1. אז בעצם אפשר להגיד שמטען זה כמו זרם עומד. הצטברות הזרם בזמן מסוים. זה בתלות בזמן? זה בתלות בזמן? כן, המטען תלוי בכמה זמן. אנחנו עכשיו, לא מעניין אותי כמה זמן ספציפית זה היה. אוקיי? אני יודע אבל שבוודאות, אם מצאתי מטען באחד, בטור, זה המטען של כולם. בעצם מה שכתוב כאן, אפשר להגיד שזה סוג של שפצור של חוק קירכוף לזרמים. מסכימים? זה אותו דבר. אגב, למה אני אמרתי שאני קצת מחרטף? כי תכלס צריך להכפיל את זה באינטגרל. אבל נו, נעזור לזה עכשיו. רגע, אני רשמתי נוסח עכשיו, I כפול T. זה לא נכון? זה טוב, בשבילך זה טוב. זה לא מצחיק חבר'ה, כשאני אמרתי בשבילו זה גם בשבילכם. אחרי זה, יש לנו גם את הדבר הבא, U שווה U1 ועוד U2 ועוד U3 וכן אז זה הדרך, וזה ממש גלגול, לא גלגול בכלל, של חוק קירכוף למתחים, מה שאנחנו קוראים לו טיול. בסדר? זה דברים שראינו. כתוצאה משני חוקי קירכוף, שתכלס לא השתנו בטור, אני יכול לפתח, אוקיי, באמצעות, כמובן, הנוסחה הבסיסית, Q שווה C כפול U, אני יכול לפתח את הנוסחה הבאה, C total, בטור, זה 1 חלקי C1, ועוד 1 חלקי C2, ועוד 1 חלקי C3, וכן אז זה הדרך. כל זה בחזקת מינוס 1. כולם רואים שזה נורא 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 דומה לנגדים במקביל. כלומר, לעשות זה קצת הפוך. אוקיי? בואו נמשיך. נוסחה שראינו עבור שני קבלים בטור. שימו לב, לא מסמנים קבלים בטור ככה. אוי ואבוי. זוכרים? לא עושים גם, כי זה סימון שהם במקביל. אני מבין מה רוצים, אבל זה לא שווה כלום. אמרנו שנסמן את זה ככה. אחד אחרי השני, ואז יש לי C1 כפול C2, C1 ועוד C2. למה זה טוב הנוסחה הזאת? אתם תראו לתרגלים עם פרמטרים. זוכרים שעשינו בעבודה DC1, תרגלים עם פרמטרים, היה עם נגדים, יהיה לנו גם עם קבלים. אותו פרינציפ. ואם יש לי מספר קבלים זהה, אותו גודל, אוקיי? נגיד, 10 קבלים שכל אחד מהם 50 מיקרופרד. מה הגודל? 50 חלקי 10, נותן לי 5.
הנוסחה הזאת גם מאוד שימושית בתרגילים פרמטרים. אוקיי, זה איך למצוא קיבול שקול. עכשיו, יש עוד נוסחאות שיוצאות מפה. אז נוסחה אחת, זה הראיתי לכם פעם שעברה, נחלק מתח עבור שני קבלים בלבד. רגע, אז מה זה C1 ו-2? למעלה? הקבל השקול. קבל השקול הוא רק ל-2. כן, יש לך קבל של 60 וקבל שני של 40, השקול שלהם יצא 24. איך? תציב, תראה. יוצא לי U1 שני U, C1 ועוד C2, וכאן זה יהיה C2. מי ששם לב, זה נורא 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 דומה למחלק זרם עבור שני נגיד, במקביל, בדיוק, מה שאני לא רוצה, זה חיבור טורי, אז לא שייך להגיד מחלק מתח, זרם, נגמר מחלק מתח, הכל כאילו פה הפוך. קצת מעצבן, ונוסחה שאני הוכחתי אותה באמצעות אינדוקציה, זה לא כזה קשה, אבל קוראים לזה מחלק מתח פשוט. אין הגבלה. מה הנוסחה אומרת? אתה רוצה מתח על מישהו מסוים? אין בעיה. מה תהיה הנוסחה? מה אתם אומרים? מחלק מתח. מחלק זרם. כמו מחלק זרם שלמדנו, זוכרים? זה לא כתוב בשום ספר, אבל אפשר פשוט להגיד, ניתן להוכיח באמצעות אינדוקציה. זהו. רגע, רגע, זה מספיק טוב ש... זה המשפט עכשיו במבחן, זה מה שאנחנו רואים, ניתן להוכיח. אין לנו מושג מה זה אינדוקציה חוץ מהסירים. אה, לכלכת. יש קרה עם אינדוקציה. זה מה שאמרתי, חוץ מהקרה. זה ממש אין קשר. אין קשר. זה אמרו שזה מה שאני רואה. אני על הבמה ואתה לא. מי קובע? אתה יכול לבוא, תקבל כפה מול המצלמה. וזה כשהם בטור, נכון? כמובן, הכל בטור. כי אם במקביל אז באמת אחוזי. ודאי. כלל אצבע בקבלים, באמת, כל הדברים הפוך מן הגדים. ממש ככה. שימו לב לדבר שאולי לא כל כך השתמשתם בו בנגדים, אז אני כותב אותו בכל זאת. אם למשל, יש לי בנגדים, נגדים, יש לי מספר, רואים, יש לי פה צומת, נכנס לי זרם. הנה R1, הנה R2, הנה R3. אם אני רוצה את הזרם ב-R1, חיים קלים, אז אני שם 1 חלקי R1, כולם יודעים לעבוד עם זה. אם אני רוצה את הזרם בשניהם ביחד... שם את שניהם. לעשות שקול. לא צריך שקול. מה אתה רוצה? בשניהם? אז אפשר לעשות את הזרם ב-R3. אפשר לעשות 1 חלקי R1, כאילו תשים את שני החתנים... למעלה. למעלה. אבל זה לא שונה יהיה. זה יוצא טוב. עכשיו, אם זה עובד במחלק זרם בנגדים, אותו פרינציפ בדיוק עובד גם במחלק מתח על... קבלים. אז החלטתי לכתוב פה U1-3, לא עד 3. אני רוצה על 1 ו-3. מה הייתי שם פה? C1, C3. זה לפעמים זה נוח. אז זה מיותר, לא? כי אם במילא יש לך את U, אז תמיד אתה יכול לעשות U פחות הנגד ה... ואם יש לך לא רק 3, יש לך יותר, יש לך 10 התפצלויות, או 10 קבלים במקרה שלנו, לפעמים זה נוח. מה כתבתי? מי שרוצה, שישתמש. זה כל מה שרציתם לדעת על קבלים בטור, אוקיי? כולל הנוסחה הזאת שנשתמש בה, נחלק מתח כללי על קבלים. שאלות על זה, חבר'ה?